לא הסבירה. העיר הזאת נבנתה במאה ה-12 על ידי האבא של אותו מלך תמר, ונבנתה כאמור גדלה על ידה. יש פה מספר סיפורים על ההתנהלות של העיר הזאת. התנהלות ראשונה זה שקודם כל הסיפור הוא שכל קבוצה של חיילים שהיא הייתה שולחת למלחמה, כי היו פה הרבה מאוד מלחמות, היא הייתה מלווה אותם בדיוק עד הפתח הזה ונפרדת מהם לשלום. סיפור אחר על המלכה מלך תמר, שבעצם השם הזה נוצר כתוצאה מזה שהיא בתור ילדה קטנה הלכה עם הוריה ועם אביה לציד. באמצע הדרך היא הלכה לאיבוד, וכשהדוד והאבא קראו לה איפה את? אז היא צעקה ור דז יא, אני פה דוד, ולכן השם נדבק השם הזה. סיפור נוסף שקשור למלך תמר זה שהייתה גרה, מלך תמר הייתה גרה ב-360 מערות, משום שגם פה חששו מזה שהתנגשו בחייה, ולכן כל פעם היא הייתה עוברת למערה אחרת. וסיפור נוסף שקשור למקום הזה, שמדי פעם היו נעלמים כלי עבודה, כמו מקושים, מעדרים, עיתים, ששימשו לכלי חפירה באזור הזה, ונמצאו באזור פה. ואז הם אמרו, זה אות מאלוהים שצריכים לבנות את המקום הזה. בשורה התחתונה, המקום הזה הורחב בתקופה של העושר הגדול והפרוספריטי הגדול שהיה פה. היו פה 50,000 תושבים, נבנתה פה עיר לתפארת. כשאנחנו נראה חלק מהחדרים שנותרו פה, היו פה כמובן ממגורות של קמח, והיו פה בארות של מים, לא בארות של מים, צינורות של מים, שהעבירו את המים ממאגר עליון. אנחנו נראה את הצינורות האלה, אנחנו נראה כמובן בית מרקחת שנשאר פה, נראה מקומות שאנחנו בשערים ששם עשו גתות, שם שימשו זה מפריע לי, אתה יודע שאתה מצלם אותי, ממש אני מגמגמת בגלל זה. כמו המלכה, איך אמרת? אני אגיד לך, ציונה לא עלתה, אני חייב להסביר לה את הכל. כן. ויש פה גתות ליין, ויש פה, בקיצור, עיר שהייתה מלאה בתושבים והייתה עיר תוססת וחיה. במאה ה-13, אחרי שהמלכה תמר נפטרה, הגיעו לפה הסלג'וקים. הסלג'וקים דאגו לשרוף את העיר הזאת, ואנחנו נראה אפילו מערה אחת מפויחת. כשמה שנשאר, אחרי זה גם הייתה ב-1230, הייתה רעידת אדמה מאוד חזקה, שהרסה חלק מהעיר, ולכן חלק מההר פשוט נחתך, ואנחנו נראה קצת דומה לאפלסציחיה, שחסרים קירות חיצוניים. אבל בכל אופן, יש מספר מקומות חשובים שנשארו, כמו למשל הכנסייה שאליה הצעתי לכולם לבוא, שזאת הכנסייה היחידה שיש בה פרסקות שתמר מופיעה בהן בלי שביס על הראש, זאת אומרת שזה טרום חתונתה. מי שייכנס לתוך הכנסייה כמובן צריך לשמור על שקט, ואנחנו צריכים גם ללבוש איזשהו צעיף מסביב לרגליים. המקום הזה עדיין פעיל, יש פה מספר נזרים, ראיתם אחד עובר, וכשאנחנו נעשה את ההליכה אנחנו נראה את המרפסת, השיזוף שלהם ואת חדרי המגורים. איך הם משתעסקים שם לבושים?